כבוד המנחה של הערב, בני הרב שליטה, כבוד האורחים היקרים, המשתתפים בערב זה כאן, במקום הקדוש שלנו, יושב ראש הנהלת בית הכנסת עורך דין צבי מנור, שיחיה, כבוד שגרירת רומניה, פסטרנק, שתחיה, כבוד קהל קדוש נכבד שבא כאן היום להיות איתנו בחגיגה הזאת. כבוד הגברות הנמצאות בעזרת נשים, כבוד חברי הנהלת בית הכנסת, האורחים היקרים, ברוכים הבאים ביום חג זה. רבותיי, אנחנו חוגגים כבר אלפי שנים את חג החנוכה, את המאורעות שהתרחשו אז, שהונצחו בתפילות שלנו על הניסים, שאנחנו אומרים אותו ימים אלה כל יום. ויש להדגיש דבר אחד, התחלת הברכה של חנוכה על הניסים, ימי שהתרחשו, ימי מתתיהו בן יוחנן הכהן הגדול ופניו. ההדגשה הזאת המיוחדת מראה לנו שמבחינה היסטורית מה הייתה המהפכה של היהודים בארצנו הקדושה. הסוד העיקרי של מה שהתרחש היה שמתתיהו הזקן לא היה לבד, הוא בניו, הואיל והם היו יחד עם אבא באותה דרך, באותה השקפת עולם, באותן המטרות, שזה דרך היהדות. היהדות תופסת את המחשבה שעיקר בדרך שלנו היא העניין של השוויון בין הדור הנמצא ובין הבנים שלנו. כלומר, שאנחנו לא יכולים לוותר על השתתפות הבנים בדרך שלנו. ובכן, הודות לכך שמתתיהו לא היה לבד, אלא הוא ובניו ביצעו את המהפכה הגדולה ונלחמו קשות נגד היוונים, שכפי שנאמר, רצו להעבירם מחוטי ארצך. והודות לזה, לאחדות הזאת הקיימת, יכלנו לעבור כל מיני תקופות קשות שהיו בתולדות עם ישראל, אבל הקשר בין הדור הנמצא לדור הבא תמיד היה קיים. והודות לכך אנחנו נמצאים גם היום בעולם, ולמרות כל התקופות הקשות שהיו, כלומר תקופת השואה הנוראה, למרות כל זה אנחנו עדיין קיימים, ועם ישראל חי לנצח. לכן, הודות לכך אנחנו שומרים על הדרך הזאת.
מוריי ורבותיי, החינוך שנותנים לילדים הקטנים, לדור הבא, הוא הכי חשוב וגדול. אנחנו רואים איך אלה ששומרים על דרך זאת ודואגים לחינוך הילדים, איך לעשות את זה. אנחנו רואים שהימים נמצאים. עלול לצות מצב קשה. לכן, מוריי ורבותיי, גם אנחנו נמצאים כאן במקום הקדוש הזה, שנמצא קיים על שם שני האחים שלי הקדושים שנפלו בשואה, יעקב ויוסף, השם ייקום דמם. בית הכנסת הזה נקרא על שמם עוד לפני 70 שנה, כלומר 70 פלוס שנה, כאשר אירע הפוגרום בבוקרשט ונפלו הם, ורק אבי מורי הרב הגאון צבי גוטמן, זכר צדיק לברכה, ניצל באופן של נס גדול של הילדים, כאילו שלח מלאך ששמר עליו ולא נתן מלאך המוות לפגוע בו. קידום צבעים ועושים, חושב שכולם יודעים, אנחנו לא נציר על זה, אלא אביע ברכה לכם, כל אלה שהגעתם גם היום, כמו שגם שנים, לכן אנחנו מודים לכם ברכה רבה של החג הזה, של ראש החודש הזה, שיהיה כל טובה וברכה, נזכור את ימים שנים טובות ומאושרות. עליי להביע ברכה לברכת החשובה שיש לנו הערב, שגרירת רומניה כאן בפסטרנק, שאנחנו מודים לה ברכה רבה לאיחולים מיוחדים. היא השגרירה הראשונה שיודעת עברית, מדברת שוטף עברית, ולמדה גם באוניברסיטה, שרכשה את השפה בעניינים שלנו משותפים. וכן ברכה רבה לה, איחולנו להצליח בדרכה, להצליח בשליחותה, שגרירה שממנה פה, אבל נקבל את הברכה הזאת ימלאה, אשר עושים כרומניה וישראל לא טובים. אנחנו יודעים שנמצאים כאן מאז נוסדה המדינה, יש לנו שערים ברומניה, השערים חתרו שגם היא אותה שתצליח ותזכה שהיחסים ברומניה וישראל טובים ושכנים מוצלחים מכל הבחינות. אמן. ברשות